תודה רבה עמית, אני נמצא כאן אולי מי שמסמל את המכבייה בכל הזמנים, את השגריר הגדול ביותר שלנו, טל ברודי. ערב טוב טל. כן, ערב טוב, ערב מצוין. הבנתי ממך שראית הרבה מאוד כדורסל בשבוע שבועיים האחרונים, לא רק את נבחרות הבוגרים, גם נבחרות יותר קטנות. ספר לנו על זה קצת. קודם כל אני שמחתי מאוד בכלל, כל הרמה הכללית של המכבייה עשו בטן חזרה, בנדים, עכשיו יש איזה מין דרך חזרה בעם היהודי מבחינות הספורטאים. ספציפית התרכזתי על הטורניר כדורסל, גם בנוער, גם בניירים וגם האופן עכשיו. ומאוד נהניתי אתמול, היה סופר טוב כדורסל. אני ראיתי שתי קבוצות אמריקאיות עם שחקנים לעתיד. קודם כל בטח ילכו לאוניברסיטות, אם לא ב-NBA, אחד מהם לפחות. ובבחינות אצלנו, בבחינות הרמה, גם במשחק, ב-17-18 היה מצוין. פה אנחנו רואים באמת את הנבחרת השנייה שלנו משחקים, נותנים תחרות קשה, אבל הרמה של האופן, גם האמריקאים שהפסידו נקודה אחת לרוסים, וזה שהרוסים בא עם קבוצה יוצא מן הכלל, והיה שחקן אחד בנבחרת רוסיה שלא שחררו אותו לבוא לפה, בכלל הוא עם דיוויד בלאט, דיוויד תצטרך לשחרר אותו, אבל אולי פעם הבאה. אבל הרמה טוב, גם בארגנטינה שחררו כמה שחקנים מאוד טובים, והרמה הכללית עלה במכבייה, במיוחד בכדורסל שאני ראיתי רוב מהמשחקים. אוקיי, קצת על המשחק שלנו, אתה רואה כאן אולי את הטל ברודי הבא? קודם כל אני רואה שתי קבוצות שנלחמים ורוצים לנצח, ושתי קבוצות האלה, אני חושב אמריקאים יש איזה מין יתרון, אבל צריך לקחת בחשבון, יש חלק מהשחקנים בנבחרות שלא משחקים כאן, אבל שחקנים טובים אני רואה. עכשיו, אלה שיגיע לרמה, בואו נגיד בליגות שלנו יש את טאד גולדן שמשחק גם במכבי חיפה, יש את הבן של ארני גרונפלד, המנהל הכללי של וושינגטון וויזרדס, שהוא נמצא פה בקבוצה, ובאופן כללי הרמה היא טובה, רמה שעלה מהשנים הקודמות. חזרו אמריקאים לחיות אמריקאים במכבייה הזאת. אני חושב אם הם ינצחו את המשחק, כבר הנבחרת שלנו צריך לשחק במכבייה הבא. אבל עוד פעם, הרמה הכללית של כל המכבייה עלה, אני מאוד שמחתי על זה. לכל הנראה בעם היהודי, היהודים הצעירים מתחילים לקחת את זה בחשבון, שהם הרבה גאווה ורוצים לעשות תוצאות. וכן נכון, בא לפה למכבייה להכיר, לראות את ישראל, אבל לפי המשחקים ואת התחרות ועוד מה שהיה, אתה ראית רוסיה וארגנטינה בכדורגל, אף אחד לא בא לפה רק לבלות, הם באו לשחק ובאו להשתתף ובאו לחזור הביתה עם המדליה הזהב. טל ברודי, תמיד תענוג, תודה רבה. בבקשה, תודה. אתם יכולים ללכת, אלי. תודה עמית. Carl, good evening. Good evening, how you doing? I'm good. You've been around the basketball of Israel for quite some time now. How do you look at this game? How do you look at the Maccabiya experience in general? Listen, first of all, seeing so many great athletes here with an Olympic-type atmosphere is awesome. I never knew there were so many Jewish athletes all over the world, and they're showing itself tonight, and it's a very interesting game, 2-point game, pretty good competition. I'm loving it. Tell us a little bit about what we're doing right now with you're working with youth kids. I've been working with the kids now, working coaching for the last 6-7 years, from the ages 8 all the way to 18. Also working with the Bo Green team in a couple cities, and a lot of talent, a lot of hard work, and I'm loving and enjoying working with the kids. It's been a great thing. All right, there's 6 minutes to go, and USA is up by 2. Give me your bet. Who's going to win? Israel by 1 point. Israel by 1 point. All right, we got that. Thank you very much. All right, enjoy. Thank you. Okay. Good evening, Willie. Good evening, good evening. So the last time you played in Maccabi games was 1981. It's been a while. You spent your time in Israel. How do you summarize your time so far? Well, one of the things I wanted to do is play with the Israeli team. It was a pleasure. Jamshi asked me if I would like to play with the team here. Well, the American team, they didn't say anything. So since being here, I said, why not? You know, I'm living here and I know the guys. So I'm happy to be back in the Maccabiya, you know, because it was a dream then to come here. And now, you know, here we go again. You know, it's like a big circle coming right back around. Hopefully it won't be the last. Hopefully. Well, how does it feel to wear Chicken. How does it feel to wear the basketball uniform again, the Maccabi uniform, and go on that court and play? Oh, it's great. I don't know if you say Maccabi, but it's the Maccabiya. You know, you can't associate it with Maccabi Tel Aviv, the great, but this is Maccabi Tel Aviv, who the colors represent Israel.
So that's the main thing. I'm part of a team that's representing Israel, and that's what we're going to fight for today. Thank you and good luck later on. Thank you. Thank you very much. אז ווילי סטיבס אומר לנו שהוא שמח מאוד להיות כאן, אבל המכבי האחרונה שלו הייתה בשנת 1981. הוא נהנה מאוד, הוא נהנה לבוש את המדים של מכבי, והנה עוד אחד שלבש את המדים של מכבי, דורון ג'אמצ'י, ערב טוב. ערב מצוין. מקודם עמית דיבר על משחק השיא שלך במכבייה עם 86 נקודות. 83, זה מספיק. איך אתה רואה את השחקנים פה היום? השחקנים הצעירים שלנו כרגע, משחק יוצא מן הכלל. האמריקאים היו בשליטה כל המשחק, אבל האופי הישראלי הוא עקשן, לא מוותר, ואני נורא מאוד מקווה שהם ינצחו. חשוב שיהיה ערב ישראלי מושלם כאן. יש פה עוד 2.5 דקות לסיום המשחק, ישראל בפלוס 8, הימור שלך לגבי את אותה תסיר? אני תמיד מאמר על ישראל שהיא תנצח, יש כאן חבר'ה נהדרים שיודעים מה לעשות. אבי בן שימול מנהיג כאן קבוצה צעירה שעושה עבודה יוצאת מן הכלל, ואני בטוח שהם ינצחו. תודה רבה דורון, והצלחה גם לכם. תודה לכם שאתם משדרים את המשחק הזה. תודה.